לספר ביד מצרים, לשם יחול כזאת ברוך הוא בשמיותיה, על ידי ההוא, תמיר ונעלם בשם כל ישראל. הלך מה העניין, זה החלוע בת עניין, זה הרג במצרים, כל דיפים. הלך מה. רגע, רגע, כל דיפים, כל דיפים כותב יפסח, השתה. מגלים את המצות, מזובים מסובים. עבדים, מי רוצה להתחיל לקרוא? מצרים, אתה עצר? ספר? הנה, אני רוצה להגיד. מזמן. עשיתי קורס ראשונה בהסבה כבר, אתה יודע, אחרי הקידוש. קרבס, טובל במי מלח, מי חומץ מלח. נוטלים ידיים ואין מברכים על נטיית ידיים, לוקחים כרפס, טובלים במי מלח ומברכים. איפה? הנה כרפס. איפה יש מי מלח? לא חשוב. נעשה כלי. זה היה כרפס. כן, יש חומץ. זה? כן. זה? כן. זה חתיכה קטנה, לא כאלה. תמיד את שתי יאי. זה גדול. כן, כן, אני אשתה. כל אחד שיקח לו, מירה, יש? וואי, מתוקים באדמות על. אין, אין. אבי, איפה? ידי.